שלום לכולם, מדבר ברק, מברק שירותי מחשוב. היום אני אלמד אתכם איך לעשות כסף באמצעות סרטונים בווידאו. אז קודם כל, כולכם בוודאי מכירים את רשת יוטיוב. לאחר שאתם מעלים סרטון ביוטיוב, אם אתם תראו, כאן, יש לכם אפשרות לשתף את הסרטון. אתם רואים מה שיתוף? וגם להטמיע אותו. זה אפשרות להטמיע. אז בואו קודם כל נראה איך הכסף תכלס מגיע. אז יש רשת יוטיוב ויש עוד רשת שנקראת סרטונים ואינפורמטיבי. שני האתרים הללו הם למעשה מאפשרים לך או לך להטמיע סרטונים מיוטיוב לאתר הזה. כמובן וגם להעלות את הסרטונים האחרים אם אתם רוצים להעלות. אבל כמובן יותר טוב עדיף להטמיע סרטונים מיוטיוב לאתרים הללו. איך זה עובד? בואו נראה. אם נכנסתם לאתר סרטונים, אתם הולכים ל... הוספת סרטון, ושימו לב כאן, אתם מטמיעים קישור לסרטון. לאחר שכמובן שמתם קישור לסרטון, חשוב מאוד להדגיש שתשימו כותרת שונה מאשר הכותרת ששמתם ביוטיוב. אתם רואים? זו הכותרת ביוטיוב, תשימו כותרת שונה. למשל, אם זה טעויות נפוצות של גולשים בכתיבת מאמרים SEO, אתם יכולים לשנות הכותרת קצת ולכתוב למשל טעויות בכתיבת מאמרים. טעויות אה, שכיחות בכתיבת מאמרים SEO. תשנו קצת את הכותרת. למה? כי זה טוב גם כמובן לאינדוקס טוב יותר במנוע חיפוש של גוגל כדי שלא יתעלם מהסרטון האחר שלכם. אוקיי, אז הטמטתם את הסרטון שלכם בסרטונים. לאחר מכן עברתם לאתר שנקרא Informa TV שזה האתר הזה וגם כאן אפשר להעלות את סרטון יוטיוב שלכם אתם רואים, הזנת קוד אמביד מיוטיוב ולבד. קוד אמביד זה הקוד הזה. רגע. אמביד זה הקוד הזה. אפשר כמובן להגיע אליו, אתם לוחצים את מה, ומעתיקים אותו, קליקים מיני העתק, וקליקים מיני הדבק. פה כמובן רושמים תגיות, ותיאור הסרטון, חשוב מאוד לרשום תיאור הסרטון, כי זה המטה-דסקריפשן למעשה של הסרטון. תגיות וקטגוריה שכמובן פה זה הכותרת שם הסרטון, תיאור, דיסקריפשן, תגיות וקטגוריה שיש פה מגוון קטגוריות חשוב לשים בקטגוריה המתאימה על מנת שיהיה רלוונטיות וללחוץ אישור לאחר מכן הסרטון יועלה בהתאם לאתר אוקיי אז שמנו את האתר את הסרטון סליחה של יוטיוב שיצרתם לאחר שהעליתם את הסרטון ליוטיוב, הטמענו את הסרטון בעוד שתי אתרים. לאחר מכן יש גם עוד אתר שנקרא פליקס, שזה אתר של תפוז, סרטונים בתפוז. תעלו גם את הסרטונים לתפוז, למה? אני אסביר עוד מעט. אתם רואים? הוספת סרטון. ואפשר להעלות סרטון. ופשוט עד כמובן 80 מגה הם מאשרים לעלות. וכמובן אתם מקבלים עוד חשיפה. איך למעשה אפשר לעשות מזה כסף? זאת השאלה הגדולה. אז קודם כל, פרסומות AdSense ביוטיוב אפשרי. AdSense ביוטיוב מאפשר לכם להטמיע פרסומות בתוך הסרטונים שלכם ולמעשה אתם עושים כסף. עכשיו למה הסברתי לכם על שני השלושתם, סליחה, על שני האתרים הללו, סרטונים ואינפורמטיבי? כי למעשה ככל שאתם... שמים יותר, ביותר פלטפורמות את הסרטונים שלכם, אתם מקבלים ביותר חשיפה. חשיפה, חשיפה, שווה כסף. אז שמתם סרטון ביוטיוב, פרסמתם אותם גם בשני הדומיינים הללו, שני האתרים הללו, והלכתם גם לפליקס, ושמתם גם שם את הסרטון. מעבר לכך, כמובן שתתפו את הסרטונים ברשתות חברתיות. זה יכול להיות לינקדאין, בקבוצות בלינקדאין, בפייסבוק, בקבוצות בפייסבוק כמובן, דפי אוהדים, יכול להיות בקיר שלכם, יכול להיות בקיר של חבר, בכל מקום שמאפשר לכם בהתאם לחוק כמובן לפרסם ולשתף את הפרסומות, הפרסמות, סליחה, את הסרטונים. כמובן גם בטוויטר, שזה אחד המקומות שאני מאוד אוהב לפרסם, שזה בטוויטר. אוקיי, אז אמרנו פרסומות, שזה AdSense, אפשר לעשות כסף, אבל אתם רוצים אולי קצת יותר מזה. אז מה עושים? יש שירות נוסף שנקרא שירות של חברת פייקול, שזה סליקה באמצעות הסלולר. שימו לב מה אני עשיתי, כדי שתלמדו. מעבר לסרטון שעשיתי, מעבר כמובן לפרסמות, הכנסתי עוד איזושהי פרסומת קטנה. שנקראת הסרטון נערך על ידי ברק שירות המחשוב, לייעוץ בקידום אתרים ניתן להתקשר אל המספר כך וכך, ייעוץ כרוך בתשלום שלושה שקלים דקת שיחה. אז למעשה יש פה שני, שני רווחים, אחד האפשרות שתוכלו לעשות כסף באמצעות שיחות טלפוניות, שאנשים יתקשרו אליכם ותיעצו להם, האפשרות השנייה באמצעות הפרסומות של AdSense. כמובן חשוב להדגיש שאם יש לכם רשימות תפוצה, אז מעולה, פשוט. קחו את הרשימה תפוצה ותשלחו להם את הסרטונים לאנשים, אנשים אוהבים מאוד מאוד מדריכים וכש... כדי שהם יוכלו ללמוד מהם וזהו למעשה יש שני אלה שני שיטות מאוד טובות שאני עובד בהם שאתם יוכלו, אתם תוכלו למעשה לעשות כסף נוסף קצת שיהיה לכם כסף כיס וזה יעזור לכם, לא רק בזה זה גם עוזר בפרסום וזהו אני מקווה שנהנתם, אני הייתי ברק, מברק שירותי מחשוב, שלום ולהתראות